ערב שבת שלום לכולם, אנחנו לפני שבת פרשת בו. בפרשה הזאת מתוארות שלושת המכות האחרונות, מכת הארבה, מכת החושך ומכת בכורות. ויש איזשהו קטע שמפסיק בין המכות ומתייחס לדבר מאוד מאוד משמעותי. עם ישראל נמצא במצרים לפני מכת הבכורות, והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו שיאסוף את בני ישראל ויאמר להם את הדבר הבא. הציווי בסך הכל מדבר על העניין של בחירת קורבן הפסח ושחיטתו ב-14 בניסן ואכילתו בזמן שבו יכה הקדוש ברוך הוא לקיחת הדם והשמתו על המשקוף ועל שני המזוזות, אכילתו של קורבן הפסח בזמן שתתרחש באמצע הלילה, בחצות הלילה, מכת בכורות. אלא שהקטע הזה מתחיל עם ציווי. ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ואז בא הציווי. רש"י מביא את המדרש בפסוק הראשון בתורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. המדרש שואל, למה התורה התחילה בבראשית? אני קודם אסביר, אומר את השאלה אחרי זה אסביר. השאלה של המדרש זה למה התורה התחילה בבראשית. התורה הייתה צריכה להתחיל ממצוות קידוש החודש. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. והסיבה היא כזאת. התורה ניתנה לנו, לעם ישראל. פירוש המילה תורה זה הוראות. תורה לי את הדרך. תורה. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב, וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. התורה ניתנה לעם ישראל. תורה בפשטות זה הנחיות, מה לעשות, מה לא לעשות, מצוות תעשה, מצוות לא תעשה. והנה, התורה לא מתחילה בכלל בציוויים, התורה מתחילה, כל ספר בראשית מתחיל בתיאור בריאת העולם, נוח, המבול, אברהם, יצחק ויעקב והמאורות שקראו להם, יוסף והשבטים. למה כל זה נקרא תורה? ולמה התורה בכלל מתחילה מבראשית, בריאת העולם? זה תיאור של מור, זה היסטוריה, זה לא תורה, זה לא הוראות. אז זאת השאלה. זאת השאלה שרבי רש"י מביא בשם רבי יצחק. לא היה צריך להתחיל את התורה אלא מהחודש הזה לכם. ואז הוא מסביר למה התורה בכל זאת לא התחילה מציווי אלא מתיאור בריאת העולם, כדי להראות שהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם. ויש שם את העניין. בכל מקרה אני רוצה רק מי שרוצה פשוט שיסתכל שם ברש"י, ביארנו את הדבר הזה פעמים רבות בשיעורים רבים, למה התורה התחילה בבראשית במעשה הבריאה. בכל מקרה, הנקודה המרכזית פה שאני רוצה לדבר תורה הזה להתייחס אליה, זה אכן התורה התחילה, הייתה צריכה להתחיל, המקום הראשון של ציווי שעם ישראל הצטווה בו, איזשהו ציווי, זה מצוות קידוש החודש. עכשיו צריך להבין את כל העניין של מצוות קידוש החודש ועניינה. העולם מונה, וכך אומות העולם מונים, לפחות העולם המערבי, את הזמן לפי השמש. השנה היא שנה, שנת חמה, שנה סולרית. ואכן, לכאורה, עונות השנה וכל העניין מסתובב מסביב לחמה, לשמש. יש מושג שנקרא חודשים, אבל המושג חודש צריך ביאור. פירוש המילה חודש זה חדש, חידוש. החידוש הוא בגרם השנה, השמיים השני הקרוב אלינו, וזה הירח, הלבנה. הירח מתחדש, כמובן מזווית ראייתנו. מזווית ראייתנו השמש גם זורחת ושוקעת, למרות שלמעשה היא מסתובבת וכל הכדורים מסתובבים. אבל אנחנו מדברים על המציאות מבחינתנו. מבחינתנו יש זריחה של השמש ושקיעה של השמש. ומבחינתנו, כשאנחנו מסתכלים על גרם השמיים השני הקרוב אלינו והמשפיע, שהוא הירח, אז בירח אנחנו מוצאים דבר מאוד מעניין, והוא חידוש. כלומר, את השמש אנחנו רואים במלואה כשהיא זורחת לאורך היום, ובשקיעתה היא נמצאת באותו, רואים אותה באותה צורה, כמין עיגול צהוב כזה בשמיים. את הירח אנחנו לא רואים כך. אנחנו רואים אותו ככדור עגול, רק באמצע החודש, בתתוו לחודש. בתחילת החודש הוא נראה כמו
מין כזה קו קצר, כמו בננה כזאת, והוא הולך ונראה אלינו יותר, כביכול האופן של היחשפות שלנו אליו מבחינת איך הוא נראה, הולך וגדל לאורך החודש עד אמצע החודש, ואז קורה תהליך הפוך, הוא מבחינתנו נראה קטן יותר וקטן יותר, ואז אנחנו רואים בננה הפוכה בצד השני, אבל יש מצב של קצת יותר מיממה, שבו הירח נעלם כליל ולא רואים אותו. לא רואים אותו בכלל. ואז הוא שב ומופיע יום, יום וחצי אחר כך, וזה המושג שנקרא חידוש. חידוש. לכן החודש ביהדות נקרא חידוש. עומק העניין של המצווה, ולמה זו המצווה הראשונה, וזה היה כל כך דחוף במצרים להגיד שזה הדבר הראשון שצריך לעשות, עוד לפני הציווי על קורבן פסח, שהוא לכאורה הסוגיה המתבקשת כשרוצים להביא מכה, כשהקדוש ברוך הוא רוצה להביא מכה על המצרים, איך להציל את עם ישראל. למה זה מתחיל בציווי הזה, קידוש החודש? אז יש פה עניין מאוד עמוק, בדבר תורה קצר כזה נוכל להתייחס אליו רק בתמצית. יש אגב שיעור שלם או שיעורים שלמים בווריאציות שונות על פרשת בו, למי שמתעניין יותר בעניין הזה. השמש, איתה אנחנו סופרים את השנים. המילה שנה היא מלשון דבר שחוזר ונשנה. חוזר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ותמיד שנת חמה היא 365 ימים. המילה או המושג שנה קשור לדבר החוזר ונשנה, שזה בעצם הטבע וחוקי הטבע הרגילים שחוזרים ומשפיעים בצורה קבועה על המציאות. הירח שנקרא בתורה חודש, בתנך הוא נקרא חודש, הירח יש בו חידוש. הוא כביכול מתחדש. וכאן יש בעצם חודש ושנה, זה שני מושגים הפוכים לגמרי וזה מזה. בעוד ששנה זה דבר שחוזר על עצמו, שוב ושוב ושוב, אותו דבר עצמו. החודש הוא חידוש. חידוש לא יכול להיות במצב קבוע, במצב של שגרה. במצב של שגרה אין חידוש. ולכן חודש ושנה זה לכאורה תרתי דסתרי, שני דברים שסותרים זה את זה. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני הולך להוציא אתכם ממצרים. כדי להוציא אותם ממצרים, נעשו 10 מכות מצרים להראות שהקדוש ברוך הוא הבורא של הבריאה, הוא הבורא של הטבע, כי רק הבורא של הטבע יכול לשנות את הטבע ברצונו. כלומר, במצרים, בעצם מהות יציאת מצרים, מתגלה כוח החידוש שבשגרה. זאת אומרת, השגרה היא לא שגרתית, אלא היא פועלת כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תפעל באופן שבו היא תפעל, אבל כשהוא רוצה אחרת, אז זה פועל אחרת. וזה הרעיון של החודש, החידוש בתוך השנה. אכן, החודש הזה לכם, לכם, רק לכם, לעם ישראל, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, אתם צריכים להכניס את החידוש לתוך השנה. עכשיו, יש פה דבר מאוד מאוד עמוק. כל הטבע כולו, כל הנבראים בבריאה כולם, מחויבים לחוקי הטבע. אין להם אפשרות להתנהל אחרת מהתוכנה, במרכאות, שנקראת חוקי טבע שמכתיבה את צורת פעולתם. יוצא הדופן היחיד הוא האדם. לאדם יש בחירה, ובחירה מנוגדת לחוקי הטבע. כי לפי חוקי הטבע אתה לא יכול להגיב על סיטואציה באופן אחד ובהיפוכה הגמור, כאשר זה תלוי לגמרי ברצונך, ולא באיזה מכתיב אובייקטיבי, חיצוני לך. זה המושג הגדול שנקרא בחירה. אנחנו, עם ישראל בעיקר, כל האדם, כל בני האדם בעולם יש להם בחירה. אבל הבחירה של עם ישראל היא במלוא ההיקף. בעוד שלאומות העולם יש בחירה בשבע מצוות בני נוח, שזה המינימום, אבל עם ישראל קיבל, כשהוא קיבל את התורה, את אפשרות הבחירה בכל הפריסה שלו. שזה 613 הפעולות האפשריות שנמצאות תחת עניין הבחירה. להסביר את העניין הזה ולהוכיח אותו אי אפשר עכשיו, אבל זה בוער בהרבה מאוד מקומות אחרים. עם ישראל יצא ממצרים כדי להגיע למעמד הר סיני, כדי לקבל את התורה. ולכן המצווה הראשונה, היא לא מקרית, היא בדיוק הדבר הזה, להכניס חידוש לתוך השגרה. כשאדם פועל על פי חוקי הטבע, הוא למעשה לא בוחר. כשמרגיזים שור, השור כועס. הוא לא יכול אחרת. כשמרגיזים אדם, האדם כועס, אבל הוא יכול אחרת. הוא יכול להתגבר על הכעס. זה דבר בלתי אפשרי במסגרת החייתיות או חוקי הטבע של החיה.
וזה ייחודו של האדם, שהוא מסוגל להתגבר על חוקי הטבע, וזה תלוי בבחירתו וברצונו. כשהקדוש ברוך הוא ברא אותנו, כתוב שהוא ברא את האדם בצלמו, בצלם אלוקים. כלומר, הוא ברא את כל הנבראים בעולם כנבראים. את האדם הוא ברא כבורא. איך בורא? האדם יכול באמצעות הבחירה לברוא דברים שלא היו קודם לכן, אלא הם נהיו בגלל שהוא בחר שהם יהיו. זה כל היהדות על רגל אחת. היכולת שלנו, זה היכולת, האפשרות וגם האחריות לבחור נכון. לכן, זאת המצווה הראשונה שנצטווינו בתורה החודש הזה לכם. שבת שלום לכולם.